מחבל בשידור חי, ניסה לדקור. מחבל בניסוי, ניסה לדקור. תפסו אותו, אנחנו פה, הנה דודו לידו. דודו לידו, הנה. משכיבים אותו. זהו, תן לו. הוא דקר? מי? לא, אל תפסיקו לדבר כבר, תפסיקו. אנחנו פה כרגע מבצעים מעצר וחיפוש עליו. נראה פה כמה דברים. לא לגעת. נתפס, ברוך השם. תודה לאל. אתה ראינה מנחם בגין, העלייה לבית חולים הישר. נתפס. ניסה לדקור. דקר. דקר או לא דקר? לא. ניסיון לדקירה. ליד הבית חולים שבונים באשדוד.